שלום חברים, אני רוצה להראות לכם כאן איזה ניסוי מאוד מעניין, שזה בעצם הסיבה למה אני תמיד נותן לקמפיינים לרוץ כמה ימים. אז קודם כל בואו נסדר את זה ככה, נתחיל ביומיים הראשונים שלו. יש לי כאן שני קמפיינים של קורס אפילייט, אחד של סרטון VSL, סרטון מצגת, אחד של וידאו הבניינים שלי. עכשיו שימו לב, עלות פר צפייה, עלות סבבה לגמרי, 25 אגורות, 22 אגורות, מצפים שתוצאה תהיה אותו דבר. הכסף שיצא הוא אותו הסכום, ואני הולך ימינה, אני רואה כמה קליקים יש לנו. פה קליק, יש לי פה 16 קליקים ופה 18 קליקים. כמה קליק עלה? 9 שקלים ו8 שקלים, בסדר. ופתאום אני מגלה, אצלי כמובן אני יכול לראות את הלידים בגלל שיש לי פה את הפיקסל. פתאום אני מגלה שהלידים בקמפיין בניינים עולים 31 שקל, זה מלא כסף. עכשיו פה בווידאו של ה-VSL 15 שקל, חצי מהסכום. פה המודעה הזאת מתפקדת פי 2 יותר טוב מזאתי. אבל יחד עם זאת אני יודע שזה וידאו טוב, הווידאו של הבניינים, ואני יודע שלפייסבוק בדרך כלל לוקח 24-30 שעות ללמוד מה התנועה הנכונה לוידאו. ואז מה קרה? אם אני מסתכל על התוצאות של היום, תסתכלו כבר שפתאום לידים כאן בקמפיין של הבניינים עלו לי 12 שקל, ובווידאו של ה-VSL עדיין אין לי לידים להיום, אבל תראו פתאום איזה הבדל, 12 שקל. יש לי כבר שני לידים פה מהיום, זה כמעט שליש מחיר. אם אני מחשב את כלל השקלול מהכל מאז שהתחיל הקמפיין ועד עכשיו, אז אני יכול לראות שממוצע ליד פה עלה לי 26 שקלים ופה 17 שקלים. שהמחירים האלה בהחלט בטווח הנכון, וכמו שאמרנו, אם אנחנו מסתכלים על היום בלבד, אז המחיר הוא 12.8, שזה אחלה של מחיר לקורס שלנו. וככה בעצם אני רואה שאפילו שהליד הזה היה מאוד מאוד יקר ועלה 32 שקלים אתמול, היום פתאום פייסבוק הבינו את הקהל ושיפרו את הקהל שהם מביאים לי, והתוצאות הרבה יותר טובות. אז זאת הסיבה שאני מחכה איזה יום-יומיים, ולא ישר מוריד, מעלה, משנה, מוסיף, ואני לא עושה יותר מדי דברים בבת אחת. הופה, אל תציק לי. כמו שאתם יכולים גם לראות, יש פה בסך הכל שני קמפיינים פעילים. אין פה עכשיו 4 ספליטים ובלגן, אני מתחיל תמיד בשניים, נותן להם איזה 4-5 ימים לרוץ, ואז מתחיל לעלות להם ספליטים לכל אחד מהם. אני לא אוהב שיש לי 10 קמפיינים מיד מהיום הראשון. אני קודם כל מעלה 2-3 קמפיינים מקסימום, ומשם אני בעצם מוסיף את הספליטים האחרים, וככה גם התוצאות בסופו של דבר. כמובן שלא תמיד הן יורדות בצורה הזאת, כן? אבל אני תמיד נותן צ'אנס למודעות שלי. וידאו שאני כבר סומך עליו שעשה לי תוצאות טובות בעבר, במקום ישר לרוץ ולהגיד לא, זה לידים יקרים, אני נותן לזה יום-יומיים לרוץ ואז אני רואה מה קורה.